ברוכות הבאות לתוכנית אפקטיבית, התוכנית הראשונה מסוגה שנותנת כלים אמיתיים מהשטח, איך גם את יכולה להגשים את עצמך מצד אחד, אבל לא לוותר על הערכים, הזהות היהודית והשלמות הפנימית שלך מהצד השני. בתוכנית הזאת נדבר על יזמות נשית, טכנולוגיה וכלים לפריצה דרך אישית ועסקית. נראיין כאן את הטלנטיות העסקיות החרדיות שיביאו לאולפן שלנו את סודות המקצוע הכמוסים ביותר ויגלו לנו איך הן עושות את זה. תישארי איתנו, זה הולך להיות סופר אפקטיבי. דיברנו כאן הרבה על אפקטיביות והצלחה בהשגת יעדים. אני רוצה לחלוק כאן מידע פנימי שאני חוקרת אותו לעומק וזמן רב. מאז ומתמיד אתגרתי את עצמי עסקית ומקצועית, ימים של הצלחות, ימים של כישלונות, אבל לאורך כל הדרך לא ויתרתי על דבר אחד, אימון כושר באופן קבוע. בחצי שנה האחרונה שמתי לב לצמיחה משמעותית ומבורכת, ועצרתי לבדוק מה קרה. ואז, כשאני בודקת את עצמי, אני מגלה שהשינוי החל מהיום בו התחלתי להתעסק עם נושא התזונה שלי. היום אין לי ספק שיש קשר ישיר בין אורח חיים בריא לבין הצלחה בעבודה או בעסקים, ואני לא מדברת על תחושת הכלילות, הפרודקטיביות והפיקוס, אני מדברת על תכלס תוצאות משופרות. אולי זו הזדמנית עכשיו לעצור ולהתבונן שנייה על עצמנו, על שטף החיים והתובענות האינסופית, בית, עבודה, ילדים, עסק או תפקיד תובעני ששואב אותנו. בינינו זו לא קלישאה שחיים פעם אחת, השאלה היא איך החיים האלה נראים. אם אין לנו זמן לדאוג לגוף שלנו ולעשות כושר בצורה כזו או אחרת, וכן לבחון מהי התזונה שאנחנו אוכלים, ספק אם כל הטירוף הזה מוצדק. חרף המרוץ אחר הדאגה לעתיד, החיים בהווה חשובים יותר מכל, וכשאני מדברת על תזונה, המהלך לא חייב להיות קיצוני או דרסטי. שיפור בתזונה מתחיל קודם ממודעות, להתחיל להשקיע כמה שעות בשבוע או שעה בשבוע ללמידת הנושא, להכיר את שיטות התזונה קיימות היום, ובסופו של דבר לאמץ לי שינוי הרגלים, וכל שינוי ולו הקטן ביותר הוא מבורך. מסתבר שהרבה מאוד בעלי מקצוע אימצו את הגישה של סטיב ג'ובס שאמר שהתוכן הוא המלך, ובעידן שלנו היום יש נגישות חינמית גדולה מאוד של מאמרים, סרטונים ותוכן בנושא התזונה, ולא חייב לנקוט צעדים דרסטיים. כל שינוי קטן בתודעה ובהתנהלות יכול לחסוך כאבי בטן, כבדות, כאבי ראש תמידיים ותחושות לא נעימות שכולן תוצאה של זרימה עם החיים וחוסר תשומת לב. אז אחרי נאום חוצב הלהבות הזה, מה נשאר לי לומר? חוויתי בעצמי עומס ולחץ בתפקידי האחרון, וכתוצאה מכך הפורקן שלי התבטא בתזונה לקויה, פינוקים ואכילה בשעות מאוחרות. היום לאחר שאני למדתי ועדיין לומדת את הנושא, אני לוקחת אחריות על חיי ואני יודעת בוודאות שהם קודמים לכל. אין ספק שאם אני בריאה ודואגת לעצמי, התפקוד שלי טוב יותר, האנרגיה טובה ומאוזנת הרבה יותר. במצב הזה ניתן בהחלט להשפיע הרבה יותר טוב על משפחתי ולהביא תוצאות טובות יותר בעשייה המקצועית שלי. לאחר שפרסמתי בקשה למרואיינת מומלצת במיוחד, קיבלתי עשרות תגובות עם המלצות שונות ומגוונות. האמת היא שכל ההמלצות היו טובות, אבל אפרת עניינה אותי ברמה האישית. אפרת ליפפרוין, שף קונדיטור בינלאומית, שבעה ספרים רבי מחר, אם לשבעה ילדים ואחרון חביב, נשואה לבעל אברך. שלום אפרת, מה שלומך? שלומי מעולה, מרגש אותי להיות פה. וואו, אז הכל אצלך בשבע, זה שבעה ילדים ושבעה ספרים. ומה, ספרי לנו קצת על עצמך, מאיפה את באה, מה את עושה? אז ככה, כמו שאמרת, שף קונדיטורית, את הבינלאומית אני אשאיר לך, אבל אני שף קונדיטורית מזה 22 שנה. ילידת תל אביב. עברנו לירושלים כשהייתי בת 14. אני נשואה לאברך בן תורה, שזה בעצם המוטיב שמוביל אותי כל חיי. יש לי שבעה ילדים מקסימים, הילדים הנישואים שלי הם כולם אברכים, יש לי כבר נכדים. כמו שאת רואה, לפני שאני מדברת על המקצוע, קודם כל אני מדברת על המשפחה, כי זה הדבר הכי חשוב לי בעולם, זה העוגן שלי. מעבר לכך, אני מרצה כבר כ-20 שנה בכל נושא הגסטרונומיה, הקולינריה בארץ וגם בחול. כתבתי שבעה ספרים, רובם היו רבי מחר, חלקם תורגמו אף לאנגלית. אני מנהלת
מגמת קונדיטוריה בבית הספר, דן גורמה את המגמה של הקונדיטוריה למהדרין, שאני מניחה שנחזור את זה בהמשך. את אומרת שהקטנתי בפתיח, עשיתי בקטנה עלייך, כאילו, זה היה תמצית מה שאמרתי. כן, תמצית, ואני טיפה מרחיבה את הנקודות. מרצה, אני כותבת טורים בעיתונים בארץ, גם בעולם, נוסעת מדי כמה פעמים בשנה לארצות, בארצות הברית, נותנת ייעוץ קולינרי למסעדות, אבל זהו, בואו. זהו, את אומרת עד כאן. כן. זה הבקטנה. יש עוד, אבל בואו, זה הסיכום. אז איך דבר כזה קורה? תספרי לי, את יודעת, את תראי, זה לא קורה ביום אחד, זה התחיל באמת לפני 22 שנה, למדתי, לקחתי קורס קונדיטוריה בארצות הברית, ב-CIA, Culinary Institute of America. אני חושבת שלקחתי אותו בטעות, זאת אומרת, מסתבר שזאת לא הייתה טעות, ומשם בעצם הכל החל. חזרתי לארץ, פה בארץ, כל הנושא הזה של קולינריה וקונדיטוריה היה ממש מדבר, שלא לדבר על זה שהוא היה מדבר לאישה הדתית חרדית, לא היו חומרי גלם בקשרות מודרת, לא הייתה שום הבנה, לא היה איפה ללמוד. התחלתי לאט לאט, למדתי לצערי הרב במקומות, אני לא רוצה לומר לא חרדים, אפילו לא יהודים, מקומות שלא היו דווקא לנשים. היום שאני מסתכלת אחורה על הבנות שלי, על הבנות הנשואות, אני לא יכולה להבין אפילו איך עשיתי את זה כשהייתי כל כך צעירה. צעירה עם ילדים בזמן. צעירה עם ילדים, צעירה דתית, נשואה להברך, נוסעת לקורסים בארצות הברית, בצרפת. אז איך את מסבירה? זה כבר לא טבעי בכל אופן? מה הוביל אותך? זה איזשהו פיישן, איזשהו שוקה, איזשהו חזון? הייתי מאוד מאוד שאפתנית, כן. נכנסתי לעניין הזה מאוד חזק, מאוד אהבתי את המקצוע, אני מאוד אוהבת את כל מה שקשור לאסתטיקה. תמיד חשבתי שאני אהיה או מעצבת מיד. ידעתי שאני אצטרך לעבוד, כי בשביל להחזיק בעל בן תורה שיושב ולומד בכולל צריך לעבוד, אין ברירה. אני לא צריכה לספר לך איך זה היום בעולם שלנו, נשים חייבות מקצוע. ופשוט גיליתי עולם, כן, גיליתי עולם, הוא היה פה מאוד מאוד בחיתולים, מאוד חדש, והייתה לי שאפתנות מאוד מאוד גדולה, לקחתי את זה ממש כפרויקט, וזה משהו שפשוט עם השנים מתגלגל. אז אני מזהה פה שני דברים, אוקיי? דבר ראשון, זה היובה שהיה פה, המדבר, הבאת פה איזשהו משהו חדשני, שזה סוג של ריזיקה, כי כמו שזה חדשני, זה 50-50 מה שנקרא, אז זה אולי מה שמביא, בעצם זה מה שמביא את ההצלחה של זה, כי היה פה מה שנקרא, לא היה רוויה, זה מחד. מאידך, את דיברת איתי על שפתנות, זאת אומרת שאין פוקסים. היה פה איזשהו וייב, היה פה איזשהו אישה נמרצת מאוד, שהלכה וחיפשה ולא ויתרה, ואולי בצד השני היה גם בעל אברך שהוא קצת יותר נינוח, אני מניחה, כי התורה ככה בצורה מסוימת משיבה ומניחה דעתו של אדם, אז ככה יש פה מה שנקרא את כל הלגיטימציה שתצאי ותלחמי מה שנקרא בחזית של הגדול. קודם כל, עניין הבעל אברך, בכל ראיון שהתראיינתי ב-20 שנה האחרונות, תמיד אמרתי שכל ההצלחה שלי שייכת לו. א', במובן הטכני, העזרה, התמיכה הטכנית, כשאני לא נמצאת בארץ, כשאני נוסעת, בית עם ילדים, וחוץ מזה, העניין הרוחני, אני תמיד אומרת, ההצלחה שלי, אין לי ספק בכלל, ואני מאמינה בזה בלב שלם ומרגישה את זה כל יום וכל שעה. כל ההצלחה שלי היא בזכות בעלי שיושב ולומד תורה. אז דווקא, אני אקח את זה למקום אחר, אפרת ברשותך. וזה ככה קצת מצחיק, כי אולי זה הפטנט להצלחה, את יודעת למה? כי כשאישה אולי שהיא מחזיקה בעל אברך, אז באיזשהו מקום קודם כל יש לה את הלגיטימציה לפעול ב-100% מהזמן, ברוב הזמן לפחות, כי יש מישהו שככה תומך ויותר רגוע. אז אולי זה אולי סוד ההצלחה. את באה ממקום רוחני ועם אג'נדה רוחנית שאת רוצה באמת בית של תורה, אבל בדיעבד, שחשבי ששני בני הזוג עסוקים, וכל אחד בקריירה שלו, יש פחות פניות, פחות זמינות, יש קצת חיכוך על הזמן. את יכולה להסכים עם מה שאתה אומרת? קודם כל, אני לא יודעת לגבי כל האברכים, אני יודעת לגבי האברך הפרטי שלי. הכוח, הביחד, על להקשיב, על לעזור, על להיות מודע לכל פרט, להיות מעורב, זה בוודאי סוד ההצלחה. ומעבר לזה גם העניין הרוחני, לדעת שבעלי עושה את הדבר הנכון ולי יש סייעת הדשמיה, כי בעצם, וזה באמת משהו שאני מניחה שנדבר עליו בהמשך, אני תמיד אומרת לבנות לדור שאני מכשירה הלאה, אל תשכחו שיש מטרה ויש אמצעי. זאת אומרת, אני, כשהתחלתי את הדרך, לא רציתי להיות אשת קריירה. זאת אומרת, לא חשבתי על זה אם אני אהיה אשת קריירה או לא, אבל ודאי שלא זאת הייתה המטרה. המטרה הייתה להתפרנס בכבוד. מה שקרה הלאה הייתה הרבה סייעתא דשמיא, הרבה שאפתנות, דבקות במטרה, עבודה מאוד מאוד קשה, עבודה שוחקת לפעמים, אבל באמת המטרה תמיד הייתה
שתהיה לי מקצוע, יהיה לי מקצוע טוב, שאני אוכל להחזיק אברך בן תורה, ובית, בית של תורה. זאת אומרת, מכל מקום שאני לא תוקפת את זה, אני רואה שכל המהלכים שלך מונעים מאיזשהו בסיס רוחני, מאיזשהי סולם רוחני שעומד לפני הכל. זאת אומרת, קודם כל זה הבית, קודם כל זה הילדים, קודם כל זה הבעל האברך, ואז אני אשאיר את מה שנשאר. זאת אומרת, אם יש לך זה מול זה, זה פוגש אותך זה מול זה, הבית מול זה, או... תראי, זה נשמע מאוד אידיאלי מה שאת אומרת, וזאת האמת. זה גם חינוך שקיבלתי בבית. זה לא תמיד קל, יש הרבה נקודות חיכוך. אצלי, ערך עליון זה משפחה. זאת אומרת, את רק מדברת על משפחה, את מזכירה את הילדים, את אומרת משהו, אני ישר עם דמעות בעיניים. תמיד זה הילדים, תמיד זה המשפחה. מידך, אני אישה שנוסעת הרבה גם להרצאות, גם משתלמת ברחבי העולם, גם הרבה פעמים עבודה קשה שהיא תובנית והיא לוקחת קצת את אימא. הנקודות חיכוך האלה הן לא קלות. אז תספרי לי על זה, כי את מייצרת לי איזשהו מצב אידיאלי, אבל בואי, תכלס, יש לנו נשים מעבר למסך שצופות בנו. לא, זה לא פשוט. ורגע אפרת, ויש לנו מציאות תכלס שבועטת, ואני חיה את המציאות הזאת, אפרת, אמנם לא עם 7 ילדים, חצי מינוס, אבל עדיין חווה את האתגרים ואת החיכוכים, ובואי תספר לנו איך מתמודדים מול מציאות. תחיל אולי אנקדוטה שאת התמודדת איתה, ומה הכריע את הכף, או איך התמודדת, שתפי אותנו. אני אספר לך משהו ממש שקרה לאחרונה, הקטנה שלי בכיתה א', היא קטנה, מספר 7, ילדה שלוקחת מאיתנו ככה הרבה תשומת לב, ומקבלת אותו כמתבקש כילדה הקטנה בבית, הייתה לה מסיבת סידור, ובאותו יום הציעו לי לעשות איזשהו פרויקט גדול שנתן, יכול היה לתת לי גם פרסום גדול וגם שכר. והתפללתי, אמרתי שאני ממש מבקשת שלא יצא הפרויקט הזה בדיוק ביום של מסיבת הסידור, ומשמיים זה מה שקרה. לא היה לי ספק בכלל, והיה לא קל. היה לא קל כי זה היה משהו טוב שחיכיתי לו ורציתי אותו, ואני העברתי אותו הלאה לאיזושהי קולגה שלי, אבל זה בכלל לא היה שאלה. המסיבת סידור של הבת שלי, הקטנה, מיכל, אני אהיה נוכחת. יש דברים שזה בכלל לא, זה קשה לפעמים, וזו התמודדות, ויש פיתועים, אבל יש דברים שבכלל לא... אין שאלה בכלל. אני לא סווה, אני צריכה עוד דוגמה. אנחנו לא, אני לא סווה מזה. תני לי עוד דוגמה, עוד חיכוך. ואת לא חייבת להיות גיבורת העל. גם אם יש לך איזשהו משהו שלא הצלחת, והיה לך פיתוי יותר קשה, אז... אני לא יודעת אם זה חיכוכים, אבל הרבה פעמים קראו שהיו אספות הורים של הילדים, ואני עובדת בתל אביב, אז לקח לי זמן. אני זוכרת את עצמי תמיד, האמא שמגיעה אחרונה, עם הלשון בחוץ, עם הנשמה ביד שהמורה כבר עזבה את הכיתה, אבל כמה חשוב לי לשמוע על הילדה שלי, מה המורה אומרת עליה, כי בעצם, אם אני לא מגיעה לאספת הורים, אז מה אני עושה פה? נכון אני מרוויחה, נכון אני מרצה, נכון אני מגישה ספרים, אבל סך הכל, תמיד לזכור את הדבר החשוב, כי זה מה שאנחנו בעצם, שזה אנחנו חיים. ואת אומרת לי שהיום כבר יש ילדים נשואים, ושיש כן. לך כבר נכדים יש, כן. ואיך הפידבק כן. שאת מקבלת חזרה? כי לפעמים אני פוגשת נשים שכבר עשו את הגיל ה-50, וכבר חיתנו ממות לי, איפה היינו בהם שהיינו צריכות להיות אמהות, איפה היינו, וכבר היום זה קצת טעם לוואי. יש לך פידבק חזרה שאת מקבלת מהמשפחה היום, אחרי השנים העמוסות וה... אני מקבלת פידבק מדהים. דווקא אצלי, בשנים הראשונות, כשהם נולדו מאוד צפופים, דווקא אז הייתי יותר בבית. זאת אומרת, אני גידלתי אותם. היום אני טיפה פחות נמצאת, כי אני הרבה יותר עסוקה, כי הקריירה גדלה והתפתחה, אבל... הפידבק הכי טוב זה שהילדים הגדולים אומרים לי, אמא, אנחנו זוכרים אותך תמיד בבית, תמיד היית איתנו, תמיד ירדת איתנו לגינה, היום זה כבר אחרת, אבל בגלל שהם גדלים, וכבר יש ילדים שהם הרבה יותר גדולים שמטפלים בקטנים, גם כשאני לא נמצאת, גם כשאני נוסעת, זה הופך להיות יותר קל. אז זה הופך להיות הרבה יותר קל. יש לנו סקופ נוסף היום. את אומרת, גם בעל אברך זה פטנט להצלחה לא קשור רוחנית, זה פטנט להצלחה טכנית גם, כי יש מישהו שהוא שפוי בצד השני. אני לא יודעת אצל בעלי, ספציפית כן, לגבי אחרים אין לי מושג אצלי, זה לגמרי עובד. אז זה עושה לי גם שכל כזה, שבעל הוא קצת יותר נינוח, והוא במערכת שהיא פחות תובנית ואינטנסיבית, הוא קצת יותר טבעית אמור להיות קצת יותר נינוח, ויש לי סקופ נוסף איתך, ששבעה ילדים זה אחלה, כי אחד אחר כך מגדל לך את השני, וזה ככה נותן לך קצת מקום, או שאני טועה? לא, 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 כן, תראי, אני לא, איך אומרים, לא אכתה לאמת, יש לפעמים רגעים שאני אומרת, הייתי צריכה להיות בבית, ואני לא נמצאת, או אני לא בארץ, לא הכל הוא כל כך אידיאלי, יש את הימים האלה שאני גם תופסת את עצמי, ואני אומרת, רגע, הציעו לך משהו מפתה, נכון,
היה לי לפני לא מזמן איזשהו מקרה שהציעו לי איזושהי הצעה מאוד מאוד טובה, שיכלה מאוד לקדם אותי, אבל ידעתי בוודאות שזה יבוא על חשבון הזמן שלי בבית, והיה לי מאוד קשה. אז ממש הייתי צריכה לשבת עם עצמי ולחשוב מה אני עושה פה. בסוף באמת בחרתי בדבר הנכון, אבל זה היה לא קל. זה לא תמיד, הנקודות חיכוך האלה לא קלות. אז קחי אותי אז אמרת לי זוגיות מאוד תומכת, ואמרת לי ילדים מאוד מפדבקים ומאוד מחזירים ומוכרים טובה מן שזה ראוי, אבל איך את מתמודדת עם עצמך? איך את מתחזקת את עצמך? איך את שומרת על האנרגיות שלך ועל הווייב שלך? מה הכוחות שלך? קודם כל, אני מקבלת המון המון כוחות מהמקצוע. בוא נתחיל עם זה שאני תמיד אומרת לבנות, אני בכלל לא עובדת. אני כל החיים עושה מה שאני אוהבת. בוא נתחיל מזה, וזה באמת ככה. אם את רואה את התוצרים, אם את רואה איך שאני כותבת בספרים, אני אוהבת מאוד את המקצוע, ואני מאוד אוהבת להעביר אותו הלאה. אני לימדתי אלפי תלמידות, וזה מה שנותן לי את הכוח. הטלפונים האלה של אפרת, את לא מבינה, קיבלתי הזמנה גדולה, להעביר הלאה את החומר, הסיפוק זה משהו שמחזיק אותי, יום יום, שעה שעה. חוץ מזה, אישה צריכה לדעת גם לדאוג לעצמה. אני תמיד אומרת לילדים, אמא צריכה להיות שמחה, כי אם אמא לא תהיה שמחה, אמא לא תהיה שמחה, לא יהיו ילדים שמחים. אז איך אמא שמחה בעצם? אמא שמחה בזה שהיא קודם כל עושה מה שהיא אוהבת. היא יודעת גם לתת זמן לעצמה. כשאני נוסעת לחוץ לארץ להשתלמות, אני תמיד לוקחת לי עוד יום אחד לעצמי, בשביל לחזור הביתה טיפה יותר נינוחה. אני כן מאמינה שאישה צריכה לדאוג לעצמה. איפה זה פוגש אותך ביום יום? זאת אומרת, חוץ לארץ בסדר, אז לקחת לך פור של עוד יום. איפה ביום יום פוגש אותך העצמי הזה של העצמי הזה שלי זה להקפיד על תזונה נכונה וטובה. העצמי הזה זה ללכת למכון כושר, שזה לדאוג לבריאות וגם באיזשהו מקום למצב רוח טוב. לדאוג לבית מטופח ויפה, לצאת לשתות קפה עם הבת הנשואה שלי. אז המשפחה זה החברות שלך, את אומרת. המשפחה זה הכל. המשפחה זה הכל. יש גם חברות, יש גם עבודה. אנשים לפעמים לי את אשת קריירה. אני לא כל כך אוהבת את המושג הזה, אבל כן, אני אשת קריירה, אבל תמיד, תמיד המשפחה. אין דבר שהוא, תמיד זה בסוף משפחה. מדהים. אז את אומרת לי שמצד אחד האישה צריכה גם לדאוג לעצמה, אבל התחלתי עם איזשהו משפט שעושה לי קצת כואב מה שנקרא, כי את אומרת, אישה צריכה להיות מסופקת עם מה שהיא עושה, לא מעט נשים מהם עושות דברים שהן לא מסופקות עם מה שהן עושות, הן חוזרות הביתה, אם זה כסחירה או אם זה כעצמאית. מה צריכה לעשות אותה אישה? היא צריכה לקום ולעזוב? היא צריכה להתחיל לחפש אחר האושר, אחר המימוש, אחר הסיפוק, אחר ההגשמה העצמית שלה? או איך מגיעים למצב כזה אידיאלי בו את עושה את מה שאת אוהבת ואת כל כך נהנית? אני חושבת שזכיתי, באמת, אני פוגשת המון נשים בדרך, בפרט נשים שלומדות אצלי, כי הן רצו לעשות הסבת מקצוע, והסבת מקצוע ממקצועות שהן דווקא מאוד מבוקשים, והגיעו למקצוע הזה שלי ללמוד אותו אצלי. אני חושבת שזכיתי, והרבה אנשים גם אומרים את זה, אני חושבת שהרבה אנשים עובדים בעבודות שהן לא מספקות, שהן שוחקות, שהן קשות. מצד שני, כשלאישה יש פרנסה ויש לה מקום עבודה טוב, מאוד קשה לי להגיד לה לקום וללכת. אין לי ממש פתרון לעניין הזה, אבל אם אני מדברת על הבנות הצעירות שלומדות היום מקצוע, אז כדאי באמת להשתדל ללמוד מקצוע שמתאים לך. את לא תמיד יודעת, אחר כך ברבות השנים דברים משתנים, את פתאום מוצאת את עצמך שאת לא כל כך מתחברת למקצוע. אני מרגישה ברת מזל. אני ממש מרגישה ברת מזל. את לא חושבת שזה בר יישום? באמת, המושג של שינוי ולקחת צעד בחיים, את לא חושבת שזה באמת ישים בעולם אינטנסיבי ולוחץ? תלוי מאוד באיזה גיל, תלוי מאוד מה המצב המשפחתי, כמה ילדים יש לך, כמה הבעל שלך תומך, כמה הבעל שלך עסוק. זה לא דבר אינדיבידואלי, זאת אומרת, סליחה, זה דבר מאוד אינדיבידואלי, זה לא איזה עצה גורפת שאני יכולה לתת לכולן. בגדול, אני אישית, כי אני התחלתי, דרך אגב, קוריוז, אני הייתי, בתחילה דרכי כשהייתי נשואת ריה, הייתי מורה בחורב, מורה לבנים, ואני רוצה לומר לך שהייתי מורה ממש גרועה, הייתי מורה לאנגלית, ואז אמרתי לבעלי, עזוב, זה לא בשבילי, אני לוקחת צעד ולומדת מקצוע. אני, באישיות שלי, הייתי קמה והולכת, לא הייתי נשארת במקום שהוא לא טוב לי, אבל לא כל אחד מסוגל לעשות את זה, זה צעד שהוא מאוד גדול, הוא מאוד משמעותי. היום יש המון נשים שעוזבות, יוצאות ללמוד מקצוע כמה שנים, ואז מצליחות בגדול. מאוד אינדיבידואלי. תלוי מי האישה.
תלוי מי האישה. ואם היא ככה באמת מאותגרת בעבודה ולא נהנית, אז היא חוזרת הביתה ויש איזשהו רפלקסיה ואיזשהו פידבק מאוד מאוד שלילי לילדים ולמשפחה. לחלוטין, כן. אז בכל אופן, למצוא משהו שהיא אוהבת, לקחת איזשהו קורסון מהצד, לנסות להוריד קצת שעות עבודה, לנסות קצת לאתגר את עצמה. אני חושבת שגם אמא שהיא לא שמחה, לא מסופקת, היא מקרינה את זה, והילדים מרגישים, וכל הבית הוא לא שמח. הרי האישה זה הבית, אין מה לעשות. ברגע שהאישה שמחה, תראי, גם אני לא יכולה להגיד לך שאני חוזרת מיום עבודה ב-11 בלילה, אני קורנת מאושר, כן? אבל הבסיס הוא טוב, הבסיס הוא שמח. יש ימים קשים, יש ימים מאתגרים, יש שעות שהן יותר לחוצות, אבל הבסיס הוא בסיס טוב. לכן אני כן, אני חושבת שאם אישה לא מוצאת את עצמה, היא בהחלט צריכה לעשות איזשהו שינוי. טוב, אז אפרת, היה לנו רעיון קונטרסטי במיוחד, הייתי אומרת. מצד אחד הצלחה, מצד שני, בלי כל הכללים שרווחים, מצד אחד בא לברך, הכל פה היה כל כך קונטרסטי והכל כל כך מבורך, ממש, ברכת השם. אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, אני חושבת שהוא ככה יכול להיות מודל להרבה מאוד נשים, ותמשיכי לעשות את מה שאת יודעת לעשות הכי טוב. תודה רבה. אני פרילנס בתחום פיתוח אתרים, ויש לי לקוח ששואב ממני הרבה מאוד אנרגיות. הלקוח לא משלם בזמן, ובאופן כללי גם לא מרוצה. אני מוצאת את עצמי נותנת שירות מעל ומעבר למה שנחתם בחוזה, מנסה לרצות ולפצות על חוסר סביות הרצון שלו, ובסוף היום מקבלת פרצוף חמוץ ותלונות מה כדאי לעשות. אז באמת הרבה מאוד נותני שירות ומוכרי מוצרים נתקלים בלקוח הזה, האב טיפוס של הלקוח הלא מרוצה, המתלונן והלא מכבד. כנותני שירות אנחנו מנסים לפצות ולרצות, אבל יש זמנים שכדאי להתחיל לבחון עד כמה שאיבת האנרגיות הזאת היא כדאית לי. אולי זה שמה יומרני, אבל באופן אישי אני נוקטת בשיטת הפיתורין. זה לא שהלקוח מפטר אותי, אלא לשם שינוי אני מפטרת לקוחות. לקוח שלאורך הזמן אין הרמוניה בעבודה איתו, יש חוסר סביות רצון ותלונות, ובמקרים של עבודת ייעוץ אני רואה שאין באמת התקדמות ואין תוצרים, חרף הכאב והקושי לגייס לקוח חדש, אני מעדיפה לדייק את עצמי ולשחרר לקוחות בנעימות ובסבר פנים יפות לדרכם. כמובן שאם זה הלקוח היחיד שלנו, אנחנו באמת בבעיה. אבל אם הלקוח מהווה לדוגמה רק 10% מההכנסה שלנו, עדיף לנתב את האנרגיות לגיוס לקוחות שהעבודה איתם תהיה בהרמוניה ותוליד תוצאות טובות. וכמו שתמיד אני אומרת, האנרגיה שלנו מוגבלת וחבל לבזבז אותה, הלקוחות זוללי אנרגיה. מה גם שההמלצות טובות לא ייצאו מהמקרה הזה. אז איך תדעי שהגיע הזמן באמת לפטר את הלקוח? גם לך נכנס לתמונה חוק 80-20. החוק הזה טוען ש-20% מהלקוחות שלנו אחראים לניצול של 80% מהזמן שלנו. כל עוד המצב כך, נניח שזה תקין. אבל אם אנחנו מוצאים שאותו לקוח לא מרוצה, אחראי לניצוי של 80% מהזמן שלנו, אין ספק שהגיע הזמן להיפרד ממנו כדי להקדיש זמן ללקוחות אחרים וכן לפיתוח של העסק. האנרגיה שלנו חשובה, השם הטוב שלנו קריטי. כשאני מדויקת עם הבחירות שלי, השפע מגיע אליי ובגדול, אז שיהיה בהצלחה. ואני מקווה שהצלחתי לתת לכם תובנה אחת או שתיים. עכשיו זה הזמן שלך לפרוץ בצורה מדויקת ביותר לעולם. כאן הייתי מלכה סגב, שמחתי להביא לך את השיח הנשי האפקטיבי ביותר, וניפגש בשבוע הבא.